הנה לנו מלוא ישן, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. איך עושים את זה? איך מספידים בן אדם כמוך? איך מתארים את הבן אדם שהיית בכמה מילים? זה לא אפשרי. כל מי שכאן יודע איזה בן אדם היית וכמה אפשר לדבר עליך. היית האור של הבית שלנו. תמיד שמים לב שאתה נמצא בין כולם, שומעים הכי הרבה את הקול שלך, ותמיד ידעת להרים את האווירה. תמיד היינו חוזקים איתך עד שכואבת לנו הבטן. תראה אח שלי הגדול, תראה כמה באו ללוות אותך איתנו, כמה באו לחלוק איתך את הכבוד האחרון שלך, כמה אוהבים אותך, כי זה אתה. היית כל כך אהוב, והיה כיף להיות בסביבתך. והאמת שלא היה לי ספק בכלל שיבואו כל כך הרבה אנשים שאוהבים אותך, ובצדק. היית הבן אדם עם הלב הכי גדול שהכרתי. תמיד נותן לכולם מבלי רצון שיחזירו לו. אני זוכרת באותה שבת השחורה והארורה, ברגע שהבנת מה קורה, ישר רצת, הכנת תיק, לבשת מדים, נעלת נעליים, ועמדת לא ישבת, רק חיכית שיגידו לך איפה להתייצב. היית לוחם, היית אמיץ, היית גיבור, היית גיבור שלי. אמרת לא לדאוג, נתת לי כוח, חזרת לי להיות חזקה. ומי חשב בכלל שיכול לקרות? גם ששחררו אותך מהמילואים, לא יכלת לשבת בצד, לא יכלת לא לקחת חלק בקרב, דרשת להמשיך לשרת ביחידה אחרת, וכך היה. תוך כמה ימים כבר חזרת לשירות. לא יכלת לשאת שאחיך, חבריך, נלחמים בחזית, בעורף, תורמים את חלקם, ואתה לא, אתה בבית. רצית להיות חלק, להילחם, רצית להגן עלינו, לשמור עלינו, להגן על המדינה שלנו, להביא כבוד, לנקום. רצית, לא רצית לוותר עד שננצח. כזה היית חזק. לא מתייאש, לא מוותר. איך אפשר לסכם בכלל בכמה מילים איזה בן אדם היית? בן אדם ללא דופי, עם נשמה ענקית ולב רחב. לסכם מי היית עבורי. לסכם מי היית עבור כל הסובבים אותך. איך אפשר שאין בכלל מילים? אי אפשר להקל שלא תחזור. זה לא תהיה חלק נוכח בחיים שלנו יותר. שהיית חלק כל כך גדול בחיים של כולנו.